שקיעה בהר יוקדת, אני חולמת... הגיע האביב. הצבע האדום של הכלניות השתלט על מדינתנו הקטנה. ובניגוד לכל האנשים הנבונים שהחליטו להעביר את זמנם בישיבה במכונית ובפקקים, החלטנו אנחנו, אנשי מועדון הפיקסל, מועדון הצילום של מודיעין, מכבים ורעות, לצאת צפונה ולחקור את משטחי הכלניות במנחת מגידו. הבחירה המיוחדת הזו השתלבה יפה בכלניות הצומחות בצבעים ייחודיים של לבן סגול מתחת לאקליפטוסים. הליכה מסביב לכלניות התחומות בסרט על מנת לשמור עליהם מפני נעלי המטייל כללה מדי פעם השתתחות של אחד הצלמים על הבוץ כדי שיוכל לתעד את הפרח החינני בצורה הראויה. עם הזמן החלו כתמי בוץ לחסות את הבגדים שהפכו להסוואה מצוינת ואפשרו לנו להשתלב עם הנוף המקומי ביד הבא שלנו, צפת. עוד לרוב תהום ותסערנה אבל כלניות תמיד תבערנה התחנה השנייה הייתה בצפת. הנוף שם היה משגע. טיילנו במרכז העיר וצילמנו בלי סוף. אני צילמתי במצלמת סטילס וגם במצלמת וידאו כדי להנציח את הטיול. השוטטות בסמטאות העתיקות והמרתקות העניקה לנו מבט ייחודי על חיי העיר. צפת מתחילה את מנוחת השבת כבר בצהרי יום שישי. תוך כדי הליכה בסמטאות, ראינו איך החנויות נסגרות זו אחרי זו, ובקושי רב מצאנו חנות שסיפקה לנו פיטה עם חומוס. למרות זאת, העיר סיפקה לנו חומר צילומי רב. תושבי המקום החרדים, בבגדי שחור לבן, קונטרסטי מאוד, סוגים שונים של מטיילים, המגיעים לעיר באוטובוסים ענקיים ומדברים בכל שפה אפשרית. מגוון רב של חתולי רחוב וציורי קיר, וכמובן סמטאות צרות וחנויות המוכרות כל סוג של אומנות, החל מציורי קליגרפיה, מזוזות בשלל צורות וצבעים, תכשיטים, פסלים ועוד. כל השפע הזה החל להיעלם מאחורי תריסי מתכת, כשצבעי בין הארבעים החלו לפאר את האופק והשבת החלה להתקרב.